يلا نطيط خالص نحس هاي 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 سلام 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 אפשר לצלם כל מה שרוצים. עכשיו, סדר העבודה. קודם כל, הטיסה תהיה בערך, אני מעריך, רבע שעה או משהו כזה. כזה אתם באותו קו. צד ימין. הוא זה, אז אתה מתיישב בצד שמאל. אני בצד שמאל. אתה מגיע לצד. אני אריב אותו. רגע, רגע. You will have to put to take off the hat and to put this helmet. Okay. Yeah. Daddy. Come on.